מה קורה חברים יקרים, ברוכים הבאים לסרטון. היום אני הולך להראות לכם אחד מהקמפיינים שלנו בתוך הסוכנות, שבהשקעה של פחות מ-4,000 שקלים הצליח להכניס לנו עסקאות בשווי 76,000 שקלים. אני הולך להראות פה הכל, בסדר? אני לא יודע אם יש מישהו שבאמת בא ומראה את מאחורי הקלעים של הקמפיינים הכי מוצלחים שלו, בדיוק מה הוא עשה שם, את הקופי, המודעות, הפאנל עצמו. אני הולך להראות פה הכל, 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 ככה שאתם באידיאל יכולים להסתכל על הסרטון הזה ולהבין איך אתם יכולים לשחזר את התהליך ולבנות משהו כזה אצלכם גם בתוך העסק. מה החשיבה שניגשתי איתה, איך בניתי את ההצעה, איך בניתי את הקופי עצמו, ומה היה בעצם התהליך שהייתי צריך להעביר את מנהל המודעות שלי, בעצם את הקמפיין, בשביל שיגיע למצב שהוא מכניס לי רק לקוחות איכותיים. אז בואו נרוץ על זה. הקמפיין הזה זה קמפיין שבניתי לסוכנות. זה קמפיין, איפה הוא ברח לי? יש לי פה פשוט קרוב ל-750 קמפיינים. הקמפיין שאנחנו מדברים עליו זה הקמפיין הזה. ברנדד סקייל, סקייל DFY, זאת אומרת done for you, זה אחד מהשירותים שאנחנו נותנים. פריים זה סוג של פאנל שהרצנו, ואתם רואים כבר פה שברמת הקהלים יש לנו שתי קהלים שרצנו איתם, בעיקר על הקהל מספר אחד, שזה פחות או יותר פשוט תחומי עניין, וסוג של אינטרס שהוא מאוד ברוד, שהוא מאוד רחב, כדי לא להגביל את האלגוריתם. כן היה לנו פה איזה ניסיון קטן שניסינו לרימרקטינג, פחות צלח, רצחנו אותו יחסית די מהר. אז בואו נעשה פשוט ברייקדאון של העצת שבאמת עבד. עכשיו חבר'ה, אם אתם כבר מכירים אותי, אתם יודעים, השיטה שבה אני אוהב לעבוד, במיוחד בכל מה שקשור לקמפיינים ודברים כאלה, זה להשקיע יותר בדברים, רגע אני אגביר לי פה את המיקרופון, להשקיע יותר בדברים שקורים מחוץ לפלטפורמה. מה הכוונה? במקום לשבת ולהתחיל לפצח את המיקומים שהמודעה צריכה להיות, אם זה בפיד או ברילס, או איזה תחומי עניין מדויקים וכמה שיותר ספציפיים, ומה הגילאים המדויקים, במקום לעשות את הדברים האלה, או אפילו את המבנה של הקמפיין, ABO, CBO, מי שפה קצת ותיק יותר יודע על מה אני מדבר, היום זה כבר די שינו את זה מטה, אבל במקום לעשות את הדברים האלה, מה שאתם כן רוצים לעשות זה לעבוד על הדברים שקורים מחוץ לפלטפורמה. מה הכוונה? הקופי שלכם, ההצעה, הפאנל עצמו, הקריאייטיב, הדברים שאתם עושים מחוץ לפלטפורמה, ואז אתם באים איתה לתוך פייסבוק. היום אצלנו בסוכנות, אני יכול להגיד שאם יש לנו את כל החומרים, להרים קמפיין לי או למישהו מהצוות, לפחות מהחבר'ה שאני עובד איתם על בסיס קבוע, לוקח פחות או יותר 10 דקות. ברמה כזאת. וזה קמפיין שמכניס עשרות אלפי שקלים. אז מה שזה צריך להגיד לכם בעצם זה שרוב העבודה לא קורית בתוך מנהל המודעות. רוב העבודה קורית, כן, מחוץ למנהל המודעות. אז תשקיעו בדברים האלה. זה כל הקונספט של מה שאני הולך להראות לכם פה. אתם גם תשימו לב בתוך הקמפיין הזה. כל הפקטור שגרם להצלחה האדירה שהייתה לנו פה, היא שבחנו פה כמות קריאיטיבים ענקית. באמת, פשוט כמות קריאיטיבים ענקית. עכשיו, פייסבוק הוציאו מחקר שאומר שהמתחרה מספר אחד בכל נישה מייצר פי 11 יותר קריאיטיבים מהמתחרה מספר 2 אחריו. זאת אומרת שאם אתם לצורך העניין יועצים פיננסיים, היועץ פיננסי מספר 1 בישראל שעושה פרסום ממומן ומגייס לקוחות בסקייל, מייצר פי 11 יותר קריאיטיבים, זאת אומרת יותר תמונות, יותר סרטונים, יותר מודעות ממכם. סליחה, לא ממכם אפילו, מהמתחרה מספר 2 אחריו. יכול להיות שאתם אפילו לא מספר 2 כנראה, רוב הסיכויים. אז מה שזה אומר לכם, זה אומר שאתם לא צריכים לחשוב על איך אנחנו עושים את זה כמה שיותר קל, איך אנחנו מחפפים. אתם צריכים לחשוב איך אנחנו מייצרים כמה שיותר תוכן, איך אנחנו גורמים לאנשים להתאהב בתוכן שלנו, איך אנחנו מייצרים כמה שיותר טסטים שיוצאים החוצה לעולם בצורה של פרסומות, כדי שאנחנו בסוף החודש יכולים לבוא ולהגיד, אוקיי, זה עבד יותר טוב, זה עבד פחות טוב. בסדר? וזה בדיוק מה שאני הולך להראות לכם כאן. אתם יכולים לראות שיש לי פה, אנחנו מאוד אוהבים מבחינת ניימינג, זאת אומרת שמות וכאלה, אנחנו מאוד אוהבים לעשות את זה מסודר. אז אתם תראו שכל מודעה פה היא ממש מסודרת לפי המספר שלה בסדר כרונולוגי שבאמת בחנו. אז אתם רואים שסך הכל יש לנו פה 21 מודעות. בסדר, למה זה לא זז לי פה? נעשה כאן. יש לנו פה באמת 21 מודעות שבחנו, חלקם ביצעו טוב יותר, חלקם ביצעו פחות טוב יותר. אנחנו סך הכל, זה קמפיין שרץ לדעתי חודש, אולי אפילו 3 שבועות, בתקציב יחסית מאוד נמוך, 100 שקל ביום. הוא לא רץ בתקציבים מאוד מאוד גדולים. היה ימים שקצת העלינו, היה ימים שקצת הורדנו, כדי טיפה, בוא נגיד, להגביר את מה שעבד טוב ואת מה שעבד פחות טוב. ובגדול יש לנו פה באזור ה-50 לידים. עכשיו, מה שאני רוצה להראות לכם פה,
זה מתוך ה-50 לידים האלה, בסדר? זה אנשים שהשאירו פרטים בתוך המשפך, בתוך הדף הנחיתה. מתוכם יש פה נתון שנקרא appointments scheduled. עכשיו, אם אתם עובדים איתנו בסוכנות, או אתם מכירים את הסוכנות שלי, או יצא לכם לראות לקוחות שלנו, מה שאנחנו מאמינים בו, בסדר, אנחנו עובדים רק עם יועצים, נותני שירותים, מומחים, חבר'ה שיש להם או תוכניות ליווי, או קורסים דיגיטליים, או שירותי פרימיום כאלה ואחרים. אנחנו מנסים להביא אותם כמה שיותר קרוב לכסף. מה הכוונה? אנחנו מנסים להביא אותם כמה שיותר רחוק בשלב השיווק, כדי שהמחירה תהיה קלה. עכשיו, תחשבו על זה. מה השלבים של השיווק? הלקוח בשלב הראשון רואה מודעה, אחרי זה הלקוח הופך לליד שהוא משאיר פרטים, אחרי זה הוא קובע פגישה, ואחרי זה אתם מוכרים לו. אז אנחנו, כדי להקל על הלקוחות שלנו, מנסים לייצר להם כמה שיותר פגישות, כמה שיותר אנשים שבאים וממש קובעים איתם פגישות, גם אם זה בעצמם ביומן וגם אם זה בתיאומים שהלקוחות שלנו עושים, או הצוות של הלקוחות שלנו, כדי להגיע למצב שהיומן שלהם מתמלא בפגישות מחירה איכותיות עם לקוחות שעברו תהליך. בסדר? אז הנתון פה של appointment scheduled, בסדר? של פגישות שנקבעו, הוא 41 פגישות. חבר'ה, מתוך 50 אנשים ששירו פרטים, 41 אנשים קבעו פגישה. למה הדבר הזה חשוב? כי זה מראה על מידת הרצינות ומידת האיכות של האנשים שנכנסים לתוך המשפך. בסדר? כי אם מתוך 50 אנשים 41 קבעו פגישה לגמרי בעצמם, בלי שאנחנו אפילו התקשרנו אליהם, הם ממש השאירו פרטים, אמרו וואו זה נראה טוב, ופשוט המשיכו לתאם פגישה ביומן, הצלחנו לייצר פה קרוב לדעתי זה 85%, משהו כזה, של תיאום פגישה אוטומטית. זה מטורף, זה אומר שההצעה הייתה טובה, שאנשים אהבו את מה שיש לנו להציע, והם לא רצו לחכות עד שאנחנו נתקשר, אלא הם ממש קבעו את הפגישה בעצמם. אז בואו נסתכל על חלק מהמודעות ונבין בדיוק מה עשינו פה. קודם כל, רוב המודעות שאתם יכולים לראות פה זה מודעות שהן וידאו. חוץ ממודעה אחת לדעתי, מודעה מספר 5, כל המודעות פה זה מודעות שהן וידאו. שבחנו פה סרטונים בכל מיני תצורות שונות. אגב, זה יכול להיות סרטונים ערוכים ממש באולפן, זה יכול להיות סרטוני voice over, זה יכול להיות סרטונים של עדויות של לקוחות, יש לנו כל מיני דברים שניסינו לעשות פה, לפעמים גם סצנות של משחק, לפעמים דברים שהם קצת יותר תיאטרליים, לפעמים דברים שהם קצת יותר ישירים. כל מיני דברים שניסינו להריץ פה. בוא נרוץ על המודעה, בוא נגיד שהכי הצליחה פה, זו מודעה שהכניסה 17 לידים, ומתוכם 15 פגישות שנקבעו ביומן, בסדר? בואו נסתכל רגע על המודעה עצמה, וננתח אותה ממש ממש ביחד. יש לנו לעשות כאן, ובואו נסתכל על המודעה. אפילו יש לנו, כן, יש לנו מכאן, נעשה את זה ככה. אם אתה מאמן, יועץ או מומחה, וכבר הגעת למצב שאתה מכניס את ה-20, 30, אולי אפילו 50,000 שקלים בחודש בעסק שלך, אבל עדיין אין לך מכונה שמכניסה לך לקוחות פרימיום על בסיס קבוע, למרות שהלקוחות שלך נראה שהם אוהבים את המוצר שלך, הם ממליצים ללקוחות אחרים, ובנית איזשהו סוג של, אפילו נקרא לזה חצי קהילה, אבל עדיין אתה חי בחוסר ודאות, כי אין לך את המנגנון הזה ששולח אותם אליך על בסיס קבוע כל חודש מחדש. בדיוק בגלל זה אנחנו המצאנו שיטה שנקראת מותג בסקייל. בגדול אומר שאנחנו בונים לך מכונה שמגייס לך לקוחות פרימיום על טייס אוטומטי. עכשיו, המכונה הזאת מתאימה במיוחד לעסקים מהסוג שלך, מאמנים, יועצים, נותני שירותים ומומחים, שיש להם איזושהי תוכנית ליווי או אולי אפילו שירות פרימיום שהם מוכרים בהרבה מאוד כסף, כי אנחנו יכולים להביא מסה גדולה של מתעניינים שלא יודעים מי אתה, בחיים לא שמעו עליך, להעביר אותם באמצע איזשהו תהליך, ובצד השני להוציא אותם שיחות מחירה מדויקות אצלך בתוך היומן. אז אם זה נשמע לך מעניין, אתה רוצה לראות איך הסיסטם הזה עובד ואיך הוא נראה בשביל חלק מהלקוחות שלנו כרגע, כל מה שצריך לעשות זה ללחוץ על הקישור פה למטה, שמתי לך סרטון שמראה בדיוק איך אנחנו עושים את זה ואיך השיטה שלנו עובדת, ויהיה לך גם הזדמנות לקבוע איתי שיחה משם. אנחנו נתראה. זה המודעה עצמה. כמו שאתם רואים, זה סרטון שהוא משלב, בסדר, ברמת הקריאייטיב. קודם כל הפתיחה, זאת אומרת, ההוק הראשוני, בוא נגיד 5 שניות הראשונות של הסרטון, זה חלקים של בירולים, בסדר? בירולים זה, מי שלא מכיר, זה בדיוק כמו הסרטון הזה, שזה בעיקר, בוא נעשה את זה רגע על השטק ונעשה את זה עוד פעם, שזה בעיקר סרטונים כאלה, שאני לא ספציפית מדבר ישירות למצלמה, אלא זה פשוט סרטוני רקע כאלה שצילמנו בכל מיני סיטואציות, בין אם זה בחול או בין אם זה סרטוני לייפסטייל כאלה ואחרים, וברקע יש אותי או מדבר בוויס אובר, ואז פשוט נכנס לתוך הסרטון שאני מדבר ישיר מול המצלמה. עכשיו, למה הדבר הזה עובד? כי ההוק פה, ברגע שאנחנו שמים סרטוני לייפסטייל וסרטונים של אווירה נקרא לזה ככה, זה מאוד מושך את הקהל. הקהל מסתכל על זה ואומר, וואו, זה נראה ממש טוב, זה ממש מעניין, זה ממש שונה. ובגלל זה עושה לנו חיים הרבה יותר קלים בלתפוס את הקהל במסה הראשונית שלו, ולגרום לו בכלל להיכנס לתוך המשפך שלנו, לראות מה אנחנו מציעים. עכשיו, המבנה של המודעה עצמה, יש לנו מבנה של מודעות שאנחנו רצים איתו גם אצלנו, גם אצל לקוחות.
שהוא מיוחד לממומן, זאת אומרת במיוחד כדי בדקה, דקה וחצי לתפוס את האנשים, להראות להם בדיוק מה אנחנו הולכים להציע להם, איך זה עובד, איך זה שונה מדברים שהם ניסו בעבר ומה הם הולכים לקבל מאיתנו. אם אתם רוצים, זה מעניין אתכם, אתם יכולים להגיב לי פה למטה או לשלוח לי הודעה באינסטגרם, אני אשלח לכם את המסמך, יש לי ממש מסמך מפורט שמראה את זה, אבל בגדול עקבנו פשוט אחרי הפורמולה שאנחנו בונים אצל כל הלקוחות, ופשוט מאוד קראנו לקהל שלנו, הסברנו לו מה הולך לעשות, הסברנו לו שאנחנו מבינים את המצב שלו והנענו אותו לפעולה בסוף. עכשיו מבחינת הקופי הוא פחות או יותר אותו כיוון. זאת אומרת, אנחנו קודם כל קוראים לקהל, מומחים, יועצים ונותני שירותים מעל 30,000 שקלים. שימו לב, במודעה הספציפית הזאת בחנו פה 4 סוגים שונים של גרסאות של קופי. כל הגרסאות הן ארוכות. תסתכלו, כל זה גרסה אחת. ארוכה. הכל זה ארוך. אנחנו מאוד מאוד מאמינים בקופי ארוך. למה? כי אני לא רוצה שהלקוח שנכנס אליי לתוך הדף, הוא ראה 3 שורות, לחץ על כפתור ועבר. זה פחות רציני. אם מישהו באמת מעניין אותו מה שאני עושה, הוא ישקיע ויקרא את כל השורות עד למטה, ואז ייכנס לדף, אני אקבל לקוח שהוא הרבה יותר איכותי. אז מומחים, יועצים ונותני שירותים מעל 30,000 שקל, פה אני בעצם קורא לקהל. יש שיטה חדשה לייצר לקוחות פרימיום על טייס אוטומטי, והשתמשנו בה כדי ליצור 42 לקוחות בחודש שעבר ואקסטרה מאות אלפי שקלים. אני ישר צולל למה שהם הולכים לקבל פה, מה הרעיון של כל מה שאנחנו הולכים לדבר עליו. איך? קח דקה להמשיך לקרוא. לפני שאסביר לך בדיוק איך זה עובד, אסביר לך איך אני יודע שזה עובד. ואז מה שעשינו, ישר צללנו לתוך social proof, נתתי פה כל מיני דוגמאות ללקוחות עבר שלי או לקוחות קיימים, כמו שירן, יועצת תזונה, תוכנית פרימיום של 5,600 שקל, שהצליחה לגייס 22 שיחות מחירה ו9 לקוחות פרימיום חדשים שמשלמים את הסכומים האלו, כמו עידן, שהוא בעלים של קורס דיגיטלי בתחום הקריפטו, שהצליח להכניס 21 לקוחות חדשים, או כמו עדן, או אסנת, או יאיר, כל אלה בעלי עסקים שהצליחו לבנות בעסק שלהם מכונת לקוחות פרימיום לפי דרישה. זאת אומרת, אני ישר צולל לתת דוגמאות, בסדר? של אנשים שהצליחו להשיג את התוצאה שהלקוח שלי שצופה במודעה רוצה להשיג. ואז אני גם מסביר איך הם עושים את זה, בסדר? עכשיו, הדבר הזה, למה זה טוב? כי זה גורם ללקוח שלי להאמין שזה אפשרי. שימו לב, לא נתתי פה דוגמאות על אנשים שעשו מיליוני שקלים. לא נתתי פה דוגמאות על מיליארדרים. לא נתתי פה דוגמאות על עסקים פיזיים. נתתי פה דוגמאות על הקהל שאותו אני מנסה למשוך. יועצת תזונה, בעלים של קורס דיגיטלי, נותנת שירות בתחום הביוטי, בעלים של קליניקה, יועץ פיננסי. זה הקהל שאנחנו עובדים איתו. חבר'ה שהם מומחים, יועצים, נותני שירותים. אז גם בעדויות שלי שאני נותן, אני לא מחפש קהל שהוא out of the blue. זאת אומרת, הוא מחוץ להקשר בכלל, הוא לא קשור למה שאני מספר עליו. לא, אני מחפש קהל שהוא בדיוק הקהל שאותו אני רוצה למשוך. אז זה גם העדויות שאני אשתמש בהם. שימו לב, זה נקודת מינוף אדירה. כל אלה בעלי עסקים שהצליחו לבנות בעסק שלהם מכונת לקוחות פרימיום לפי דרישה. עכשיו, אני עושה פה משהו מאוד מאוד powerful, אני ממש גורם לו לדמיין. דמיין שהייתה דרך להביא אליך את הלקוחות הכי מדויקים לשירות, תוכנית או הקורס שלך, כאלה שרוצים את ההצעה הספציפית שלך, קובעים בעצמם פגישות ביומן ומגיעים לשיחת מחירה עם האשראי ביד. כמה קל היה לך להיכנס לסקייל של 100,000 שקל בחודש? זאת אומרת, אני מייצר פה איזשהו מצב דמיוני, איזשהו נקודה B שהלקוח שלי רוצה להגיע אליה, ואני גורם לו ממש לדמיין אותה בראש. ואז, כשאני שואל אותו שאלה כזאת, כמה קל היה לך להיכנס לסקייל של 100,000 שקל בחודש, אם היה לך את כל זה, אני ממש מייצר פה תנאי, ואני שואל פה שאלה, שהוא אומר לעצמו בראש, כנראה שהיה לי הרבה יותר קל ממה שאני עושה כרגע. והדבר הזה משרת אותי. אז שיש לך מכונה כזאת, שבחיצת כפתור יכולה להכניס לך כל חודש בין 10 ל-30 לקוחות פרימיום חדשים על טייס אוטומטי, שאגב, לא זרקתי פה סתם מספרים. הלקוח הממוצע שלנו מצליח להוסיף בין 10 ל-30 לקוחות פרימיום חדשים כל חודש עם המשפך שאנחנו בעצם בונים לו. אז מכונת לקוחות הפרימיום מורכבת מכמה חלקים שאפשרים לך לעשות בדיוק את זה. עוד פעם אני קצת נוגע במכניזם, זאת אומרת באיך עובד המכונה עצמה, מה אנחנו עושים, ואני ממש מסביר לו שהוא יכול לעשות את כל זה בלי להשתעבד לסושיאל, בלי לרדוף אחרי לידים קרים ובלי לשחוק את אנשי המחירות למוות. למה? כי רוב השיטות כוללות את אחת משלושת הדברים האלו. והלקוח שלי לא באמת רוצה את זה. אז אני פשוט אומר לו שאנחנו יכולים לעשות את זה בלי זה, ככה הוא יכול לקבל את לקוח החלומות, מוגש על מגש כסף דמיוני לתוך היומן. אני ממש משתמש פה בתיאורים תיאטרליים, כי זה מאוד מבדל, כי לא הרבה אנשים עושים את זה, וברגע שאני עושה את זה, הלקוח שאומר, וואי, מי זה המאדרפאקר הזה? הוא שונה, הוא כותב שונה. אז יכול להיות שגם השירות שלו שונה. רוצה לראות איך זה עובד? לחץ על המודעה, תכניס את הפרטים בעמוד הבא ונתראה בסרטון. מפה הם עוברים לתוך משפך מאוד מאוד פשוט. הייתי אומר, בוא נראה אם יש לנו אפילו את המשפך הספציפי, לא, כנראה שהדף הזה כבר לא פעיל, יש לנו משפכים, אנחנו כל פעם משנים כתובות, אבל המשפך פה הוא מאוד מאוד פשוט, הוא נכנס, יש VSL, יש לי בערוץ יוטיוב המון הדרכות שאני ממש מראה את המשפכים, איך הם עובדים, איך הם יכולים בעצם לייצר את הלקוחות, מה התהליך שהלקוחות עוברים ברגע שהם נכנסים. יש לי פה אפילו להראות לכם דוגמה, לצורך העניין של 2 page, זה אחד מהמשפכים.
נעשה את זה בתצורה של טלפון. כשהלקוח נכנס, הוא נכנס למשפך כזה מאוד מאוד פשוט, זה נראה... בסרטון הזה אני הולך לעצור את זה. זה נראה קצת יותר אסתטי בטלפון, בסדר? פה זה סוג של מחשב בטלפון זה נראה קצת יותר אסתטי, אבל בגדול אנחנו ממש משכפלים את מה שכתבנו במודעה, פשוט בתוך הדף נחיתה עצמו, זאת אומרת, במיוחד למי זה מתאים, איך אתם הולכים להכפיל את כמות הלידים ואת עסקאות הפרימיום במשפך השיווק האוטומטי, מכונת לקוחות הפרימיום לפי דרישה, אנחנו כל פעם משנים את השם של המכניזם, ואנחנו פשוט שמים פה סוג של הדרכה, זה נקרא VSL, Video Sales Letter, סרטון מחירה, שמה שהוא עושה הוא בעצם מראה מומחיות, הוא משתף באיזשהו case study, הוא מדבר ישירות לקהל והוא מניע אותם לפעולה עם הצעה מאוד מאוד חזקה ומיוחדת. אתם יכולים להיכנס פה לדף ולראות את זה אם אתם רוצים, ומפה הם ממש יכולים ללחוץ כאן, להשאיר את הפרטים שלהם, הם עוברים ליומן ומתאמים איתנו פגישה. פה אנחנו הולכים מאוד מאוד heavy על עדויות, בסדר, המון עדויות, כי אנחנו סוכנות כבר מבוססת, אז יש לנו הרבה מאוד עדויות שאנחנו יכולים למנף, וזה מה שאנחנו עושים כאן. וזה בדיוק מה שאנחנו עושים כאן במודעות האלה. עכשיו, ברגע שזה עובד לנו, מה שאנחנו עושים, אנחנו פשוט משכפלים גרסה של קופי, ואנחנו פשוט עושים לו כל מיני אדפטציות ונותנים לזה להמשיך לרוץ. המטרה שלי היא לתת לפייסבוק, בסדר? לתת לפלטפורמה שבה אני מפרסם כמה שיותר דאטה, כמה שיותר, בוא נגיד, כלים, ולהגיד לה knock yourself up, כאילו תהני, תעשי עם זה מה שאת חושבת, את החברת ענק, את ענקית הדאטה הכי גדולה בעולם, לך יש צי של מהנדסים שאת משלמת להם מיליארדים במשכורות, קחי, תעשי עם זה מה שאת יודעת. זה המטרה שלכם גם, בסדר? זה גם מה שאנחנו עושים עם כל הלקוחות שלנו, וזה מה שמצליח לייצר את התוצאות הכי טובות בסוף, כי הפייסבוק יודעת יותר טוב ממכם למי המודעה הזאת צריכה ללכת. אתם לא צריכים להגדיר לה ברמה הטכנית, אתם לא צריכים לעשות כל מיני שליפציקים כאלה ואחרים, היא יודעת יותר טוב ממכם למי המודעה הזאת צריכה ללכת, וזה בדיוק מה שהיא עושה. אז זה אחת מהמודעות אצלנו, כל שאר המודעות, אני יכול להראות לכם פה עוד דוגמה, זה מודעה שהיא קצת יותר תיאטרלית, זה המודעה מספר 2 שעבדה לנו הכי טוב, בואו נראה לצורך העניין איך הדבר הזה נראה. אגב, יכול להיות שכבר ראיתם את זה בעצמכם, ואני עכשיו מראה לכם את זה פה. בדיוק השנייה קיבלתי הודעה מלקוח, הכי רק מעדכן בינתיים, 3 פגישות חדשות היום, 2 מתוכם סגרו לתוכנית המורחבת, סך הכל הכנסה 5,400 שקל ועוד יש שיחה ב5. אנחנו היום ביום שישי, הבן אדם קובע שיחות ביומן אצלו, קבוע, בשעה 5 בצהריים, על טייס אוטומטי, אפילו לא צריך להתעסק עם זה. זה כל העניין שבונים את הפאנל, תחשבי שאם עכשיו הוא היה מתחיל לעשות את זה בקמפיין לידים, או מתחיל סתם להכניס אנשים, האנשים שהיו מגיעים לא היו מספיק רלוונטיים, סתם היו מבלבלים את המוח על מחיר, או היה מבזבז את הזמן, הוא לא מצליח לייצר פה את האפקט, אבל שזה ככה והם קובעים את הפגישות בעצמם, זה מייצר מצב שהם כאילו מבקשים להיפגש איתך, הם מבקשים לדבר איתך, וגם האוטומטיות שמקבלים בדרך, מביא אותם למצב שכבר שהם מגיעים לפגישה, הם מגיעים במצב שהם רוצים לקנות ממך, ממש סומכים עליך, ובגלל זה אנחנו צריכים לראות, ביום אחד הוא סוגר 5,400 ועוד יש לו שיחה ב5, גם אותה נראה מישהו יסגור, בוא נראה מה הוא אומר. אותו סגנון, חבר'ה, אני ממש משחק פה על הוכחה חברתית, מספר על לקוח, קצת תיאטרלי, הולך בתוך משרד. אני חושב שהמודעה הזאת עבדה ממש טוב, כי היא ממש מתארת סצנה, זה לא אני עומד ישיר מול המצלמה ופשוט יורד טקסט, אלא אני ממש מספר סיפור, עובר דרך סוג של משרד, ממש מספר על סיפור על לקוח שיש לי, אז אני חושב שבגלל זה עבד טוב, וכמובן שגם פה הגרסאות של הקופי הם אותו דבר בדיוק. המטרה פה זה לא לשחק עם 1000 גרסאות שונות, אלא לקחת שתי גרסאות שונות בתור התחלה ופשוט לשחק איתם. אז גם פה שיחקנו עם גרסה מספר שנייה שגם עבדה, ממש תיארתי פה משפט שכבר רץ אל הלקוח הפוטנציאלי שלי אצלו בתוך הראש, וממש המשכתי עם זה הלאה. אז חבר'ה, זה אותו מבנה, בסדר? גם פה אני צולל למטה לתוך הוכחות חברתיות ומדבר על לקוחות. זה המבנה שאנחנו רצנו איתו, והמבנה הזה הצליח לייצר לנו מתוך 50 אנשים שהשאירו פרטים, 41 פגישות שנקבעו אצלנו בתוך היומן. שהנתון הזה פשוט פסיכי. אז חבר'ה, עד לפה הדרכה של היום, מקווה שאהבתם את מה שראיתם. יש לכם שאלות או דברים שאתם רוצים להתייעץ, אני זמין גם באינסטגרם, ואם אתם רוצים לבדוק איתנו שיתוף פעולה עם התוכנית של מותג בסקייל, לעלות איתנו לשיחה איתי או עם מישהו מהצוות, וממש לראות איך אנחנו בונים את הדברים האלה, כל מה שאתם צריכים לעשות זה ללחוץ על הכפתור שיהיה פה למטה, לעבור לתוך המשפך שלנו, להשאיר את הפרטים, לקבוע איתנו שיחה, ואנחנו כבר נתראה שם. אז חברים, נתראה בהדרכה הבאה.